רוצה שם את המורה. ותראה. ויש כאן כדור עונשין מ-11 מטרים לזכות הפועל תל אביב. איזה שקיעה של ראש. ראש המפיל את גורדנה ליאני, לא מעסס אפילו לשנייה, מצביע על הנקודה הלבנה. עומר דמרי! הכדור הזה בפנים, שוויון אחת כאן בתוך תוספת הזמן של המחצית הראשונה. הקהל האדום צועל ביציע, דמרי כובש את ה-12 שלו העונה בליגה, בלי בעיות. כדור לא חזק, אבל מאוד מדויק. לא חזק, אבל הוא החליף פינה מול באר שבע, הוא בעט לשמאלו של השוער, כאן הוא בעט לימינו.